זאת קייסי, תכירו. קייסי מתגרדת ברגעים אלו. כן. שבי. את רוצה... יפה שלי. את רוצה להיות איתי בסרטון? כן. תגידי שכן. כן. ילדה טובה. היי, אני מרינה מהבלוג The Illusion of Makeup, לכל מי שלא מכירה, נעים מאוד. העליתי היום פוסט, סקירה, על הפלטה של אנסטסיה, המאיה מיה, בבקשה, ככה היא נראית, מבפנים. בבקשה. העליתי פוסט סקירה, עם סוואץ', עם חוות דעת, כל מה שאני חושבת עליה. והחלטתי שאני רוצה להוסיף לכם איזה טוטוריאל כזה מגניב על איפור יומיומי. משהו יפה ועדין שאפשר ללבוש ביום יום, וזהו, זה המראה שהחלטתי ליצור לכם. עיניים מאוד יחסית עדינות, שפתיים בוהקות. אם אהבתם את הלוק ואתם רוצות לראות איך עשיתי אותו, אתם מוזמנות להישאר ולהמשיך לצפות. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תעשו לי thumbs up, כמובן תירשמו לערוץ. אם אהבתם את הלוק ואתם רוצות לראות איך עשיתי אותו, אתם מוזמנות להישאר ולהמשיך לצפות. אם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תעשו לי thumbs up, כמובן תירשמו לערוץ, ואל תשכחו לבקר בבלוג לראות את הסקירה של הפלטה. ביי! קייסי מוסרת גם ביי. אוקיי, אז בואו נתחיל. אני מתחילה עם הביבי קרים של גרניה. הביבי עם הבטיובה הארוכה הזה שמיועד לאור שמן. ממשיכה, נראית כמו דמות אינדיאנית מצחיקה. ממשיכה עם ה-F80 של סיגמה הנהדרת שלי. מברשת אחת הנהדרות שפגשתי בחיי. מטמיע את המקאפ בצורה נהדרת, לא משאירה סימנים. עושה עבודה יחסית מהירה לעומת כל שאר המברשות שנתקלתי בהן. היא פשוט מופלאה, אתם לא תתחרטו עליה. אני ממשיכה עם הקונסילר של בוז'ואה, אני בגוון 53, זה קונסילר שאני משתמשת בו על כל הפנים, הוא בדיוק בגוון האור שלי, ולכן אני משתמשת בו בשביל להסתיר כל מיני פגמים ודברים שאני לא רוצה שיראו, פריחות למיניהם, חצ'קונים קטנים, ואני מטמיעה את הקונסילר עם ספוגית של הביוטי בלנדר. אל תשכחו לפני שאתם משתמשות בספוגית שהיא צריכה להיות לחה מהמים כדי שהיא תעשה עבודה טובה, ואני מטמיעה ממש טוב את הקונסילר, את כל המקומות שבהם השתמשתי בקונסילר. אני עוברת לבסיס של העיניים ואני משתמשת בפריימר לעיניים של אסנס. פריימר נהדר, באמת. אם אתם מחפשות פריימר טוב שהוא דרגסטור והוא לא יקר ואתם רוצות משהו ליום יום ולא לבזבז מותגים כמו Urban Decay, מותגים מאוד יקרים שיקר לקנות אותם שיתבזבזו ליום יום יום, זה פריימר נהדר, זה הפריימר היומיומי שלי בתקופה האחרונה. אני עוברת איתו על כל האזורים שבהם תהיה לי צלית כדי לחזק את הצללית. אני ממשיכה עם הקונסילר של LA Girl, הפרו קונסיל. קונסילר שלא ניתן להשיג בארץ, אבל זה קונסילר מעולה. הוא לא נכנס לקמטוטים של העין, הוא מסתיר כל מה שצריך. אני ספציפית פה משתמשת בגוון Pure Beige. זה גוון קטמטם, ולכן הוא מצליח לחסות את הכהויות שלי בצורה נהדרת. מה שכן, צריכים להסתיר אותו אחר כך עם עוד קונסילר רפקתי. אני מטמיעה את הקונסילר עם הביוטי בלנדר, עם הצד המחודד שלו, אני מטמיעה את זה ממש ממש טוב, לוודא שאין לי שום פאצ'ים יבשים, לוודא שהכל מוטמע, שאין לי שום יותר מדי כתום על העיניים. ועוברת לפודרה לקיבוע האיפור, הרטוב שעשיתי. אני מקבעת את הפודר, את הסליחה, מקבעת את הביבי קרים עם הפודרה של אסנס, All About Matte. פודרה נהדרת, גם זולה, אבל היא עושה עבודה נהדרת פשוט, והיא מעולה לבנות עם אור מעורב שמן. אני מטמיעה אותה עם המברשת פודרה של מינרל, זה חדשה שיצא במספר 0.2.
ולאחר מכן אני עוברת לקיבוע של הקונצילר מתחת לעיניים. אני משתמשת בפודרות קונצילר של מינרלס בגוון 309 הילו. זה פודרה שגרוסה ממש ממש דק, עם חתיכות צנצנצים ממש ממש עדינות, עם קצת גוון. אני שמה אותה לכל מקום ששמתי קונצילר. זה גם מתקן לי את הגוון הכתום ששמתי, וזה גם מאיר את האזור. משתמשת בסט לגבות של ביוטיקר, עם מברשת זווית קטנה של ביוטיקר, ואני מערבבת בעצם בין שני הגוונים כדי לקבל התאמה טובה לגוון גבות שלי. הגוון הפרפר הוא בהיר לי מדי, והגוון הכהה הוא כהה לי מדי, אז אני סוג של עושה החלאה בין שניהם. אני לא אוהבת גבות מאוד בוהקות, מאוד חזקות, אז בגלל זה אני גם משתמשת בצללית, והצללית מאוד מאוד עדינה ו נותנת מראה יומיומי ולא עשוי יותר מדי. נגיד אחר כך עם הספולי, להוריד את כל מה שלא צריך, לעשות אותם יותר עדינות, יותר יומיומיות. ועברנו לגולת הכותרת שלנו, שזאת הפלטה של המיימיה. אני מתחילה עם הצללית בגוון האור שלי, צללית בשם ניוד. ואני שמה אותה בכל מקום שבעצם אני מתכננת לשים צללית, כדי שהיא תתקבע על הפריימר, ואז יהיה לי יותר קל לטשטש את הצלליות לאחר מכן. ואני משתמשת ב-E40 שלי. לאחר מכן אני לוקחת את המברשת של הפלטה, ולוקחת את הצללית גליסטין, שזה הצללית הפרסקית זהבהבה, ומניחה אותה בעצם על כל גלגליים. לאחר מכן אני לוקחת את Warm Taupe, שזה צללית הפרפרה, ואני לוקחת אותה עם המברשת E40 שלי, ואני שמה אותה בעצם בשקע העין. זאת הולכת להיות צללית המעבר שלי, ואני עושה את תנועת הווישרים כמובן, ומטשטשת טוב טוב כדי שיהיה לנו מעבר חלק. אני עוברת אחר כך לצללית קרמל, שזה צללית חומה יפהפייה, ואני מניחה אותה בעזרת המברשת של הפלטה בשקע החיצוני בלבד, ולאחר מכן כדי לטשטש עוד יותר את הצללית אני מטשטשת אותה עם ה-E40. יש עם הפלטה הזאת קצת בעיה, חלק מהמברשות בעצם לא מצליחות להרים את החומר ולהניח אותו על העין, ולכן אתם חייבות לעזר במברשת של הפלטה. אני מטשטשת את הצללית כרגע, ואני מנסה לא ללכת עם זה יותר מדי, כדי שלא יהיה לי חום על כל העין, אלא רק באזור החיצוני של העין. מטשטשת טוב טוב, לוודא שאין שום קווים נוקשים, שהכל רך. ולאחר מכן אני לוקחת את הצללית בשם סיאנה, שזה צללית חום אדמה, יפהפייה. מאוד מזכירה לי את הקוקבר של מייקאפ גיק, ואני מניחה אותה בשליש החיצוני של העין כלפי מעלה בעזרת המברשת של הפלטה, ולאחר מכן אני מטשטשת עם ה-E40 שלי קצת, כדי שלא יהיו קווים נוקשים וכל האיפור יזרום ותהיה הרמוניה. אני לוקחת את הצללית הבהירה בפלטה, צללית בשם ונילה. זאת צללית שמנת לבנה, טיפונת זוהרת. אני מניחה אותה על עצם הגבה, ובעצם מטשטשת קצת את הגבולות של האיפור. אני גם מניחה אותה ליד שק הדמעות, כדי לתת לי קצת הארה יותר לעין. ואני מושכת את הצללית לכיוון העין, כדי שתהיה זרימה יפה והרמונית. ובעצם ייתן לי קצת יותר הארה לעיניים, יותר להעיר אותם. ממש לתת קצת גלו לאיפור של העיניים. לאחר מכן אני לוקחת את הג'מבו פנסל של ניקס ומברשת E65 שלי, ומניחה בקו הדמעות את האיפרון, כדי שהכל יצא בצורה ישרה ויפה. מניחה בזהירות כמובן, כדי לא להרוס שום דבר. בגלל שהאיפרון מאוד גדול וקשה לשים איתו בצורה מדויקת, אני אוהבת לשים את האיפרון עם מברשת אייליינר. יותר נכון, מברשת גבות שאני משתמשת בה גם לאייליינר וגם בשביל לשים
קו הדמעות התחתון, את העיפרון. אני עוברת לפנים, אני משתמשת בברונזר של אלין, אחד הברונזרים הנהדרים שפגשתי אי פעם. אני משתמשת במברשת של מינרלז החדשה, לקונטור, מחממת את הפנים. אני ממש אוהבת את כל הקטע של הברונזר, זה מוסיף הרבה לפנים, גם אם אין לכם זמן להתאפר. קצת לשים על העצמות הלחיים, על המצח, על קו הלסת, מדגיש לכם את הפנים בצורה ממש ממש יפה, ומומלץ בחום, גם אם זה האיפור היחיד שתשימו. ממשיכה לסומק ואני מניחה את הסומק החדש של אל מקיאז' בשם Touch Me, על עצמות הלחיים עם מברשת הסומק של מינרלז. ולאחר מכן אני עוברת להיילייטר, ואני מניחה את ההיילייטר החדש של מקיאז' בגוון הילו. הילייטר אחד היפים שפגשתי, באמת, הזנחתי אפילו את המרילו שלי לטובת ההיילייטר הזה. הוא נותן וואו, הוא נותן זוהר, הוא ממש ממש מחמיא ואני אוהבת אותו. לאחר מכן נזכרתי ששכחתי מסקרה, אז אני מניחה את המסקרה שלי של אסנס, ה-I Love Extreme, הברודה. אני ממשיכה עם השפתון של בורג'ואה, ה-Velvet Edition, אני משתמשת בגוון החדש שיצא להם, זהו גוון מספר 11, So Happy in Pink, גוון ודרד יפהפה, ואני מניחה אותו לשפתיים. וזהו, תודה רבה שצפיתם בסרטון, ונתראה בסרטון הבא, ביי!